טוב, אז קודם כל בוקר, נכון? כן, בוקר טוב לכולם. אלי, באמת, האמת שגם הסבב פתיחה בהתחלה התחבר לי פה להמון המון דברים שאנחנו ננסה להציג במהלך המפגש. אז כמו שאלי אמר, אני ערן, ונמצאים איתנו פה גם יעל ועדי שיציגו את עצמם בהמשך. קודם כל אני רוצה להגיד כמה מילים על מטרת היום, וזה באמת מתחבר להרבה גם מהדברים שאלי אמר, וגם לדברים שאתם, מי ששיתף ככה בהתחלה לגבי המקום שממנו הוא מגיע. אז קודם כל זו המטרה. אנחנו רוצים בעזרת המפגש הזה, אל תיעלבו, אבל אתם צינור. המטרה בסופו של דבר היא הסטודנט או הסטודנטית. אנחנו רוצים לתת לכם איזשהו ארגז כלים משמעותי לדעתנו, שיהפוך את כל הנושא של הלמידה המקוונת להרבה יותר נגישה. אנחנו נדבר היום, אני תכף יציג את מגדלור ואת המומחיות שלנו, אבל אנחנו נדבר היום על מגוון רחב של מגבלות, לא רק נושא הראייה, שמי שמכיר אותנו יודע שזה התחום שלנו. קודם כל אני אומר תודה לאלי ולמיכל, החיבור למוסדות אקדמיים הוא חשוב לנו מאוד, עם קשר לכל הנושא של הלמידה המקוונת שגדלה מאוד לצערנו בגלל הנושא הבריאותי, וגם בלי קשר. אני מניח שאתם פוגשים סטודנטים עם מגבלה, אני מניח שאתם פוגשים סטודנטים עם מגבלה ואתם לא יודעים בכלל שמולכם סטודנטים עם מגבלה. אז המידע הזה הוא סופר חשוב. וכל מה שנציג היום יישלח לכם בצורה כתובה, גם המצגת, תענו, תשענו אחורה בכיסא, פשוט תנסו לקחת מזה כמה שיותר, ואנחנו נשמח לענות כמובן על כל שאלה, גם במהלך המפגש וגם מי שירצה אחרי זה בשמחה גדולה. אני מזמין אתכם, מי שרוצה, תוך כדי השיח, לרשום בצ'אט, את השם שלו, את המוסד שמנו מגיע ואת האימייל האישי, מי שירצה לקבל מאיתנו מידע נוסף על הנושא של נגישות דיגיטלית בשמחה גדולה. אז קודם כל זו המטרה. עכשיו, איך אנחנו ננסה לעשות את זה? אין לנו הרבה זמן למטרה הזאת, יש לנו יחסית מפגש קצר, אז אנחנו עושים איזושהי חשיבה מהם הנושאים המרכזיים או האבנים המרכזיות שאנחנו חושבים שחשוב שתכירו. זה סוג של מפגש חשיפה, כי ברור לכם שעל כל נושא אנחנו יכולים לדבר יומיים פחות או יותר, ואנחנו עושים את זה אגב במפגשים אחרים, אבל כן ננסה לתת לכם, אני, יעל ועדי, איזושהי נקודת מבט על הנושא הזה של נגישות דיגיטלית, בכמה צורות. קודם כל ככה נראה המפגש, אנחנו נפעל בשלוש יחידות בעצם, אבל מה שילווה אותנו במפגש זה בעצם פירמידה, הפירמידה הזו. אנחנו ננסה במפגש מהבסיס, קודם כל לדבר קצת על הסטודנטים מגבלה, לא הרבה, רק כמבוא, אני כן רוצה לוודא ולעשות איזשהו אישור קו שאנחנו מדברים את אותו מושג. מי זה סטודנט עם מגבלה? זה מנעד אדיר. ורגע נעבור על זה, נעשה איזשהו אישור קו לגבי זה. אנחנו נכיר לכם את האתגרים הדיגיטליים, אנחנו נעשה הדגמה. אני לא יודע כמה מכם חוו שימוש בקורא מסך. אני בטוח ששמעתם את המושג הזה, אבל אני לא בטוח כמה יצא לכם לחוות חוויה של שימוש בקורא מסך. אנחנו חושבים שללא היכרות כזאת, קשה גם לתת מענה מהמקום שלכם לנגישות דיגיטלית. אז אנחנו ננסה ועדי ידגים לכם את כל, את כל המשמעות של המושג טכנולוגיה מסייעת, והראש פירמידה פה זה בעצם ידע יישומי, אנחנו ניגע בשני נושאים, גם בהנגשת מסמכים, שזה מומחיות של יעל שתציג את זה בצורה מדויקת, וגם בנושא של הזום. עכשיו חשוב לי להגיד משהו על הזום, למרות שזה הפלטפורמה שכרגע אנחנו עושים בשימוש, אני מניח שאתם מכירים עוד המון פלטפורמות דיגיטליות, אנחנו נשתמש בזום כאיזשהו מודל למידה. בכל פלטפורמה יש את האפשרויות הנגשה שלה. היום נשתמש בזום כדי להראות לכם כמה יישומים שחלקם אתם מכירים, אבל נדגיש כמה הם משמעותיים לאדם, לדוגמה, כמו ששיתף אותנו פרופסור שוורץ, לסטודנטים מגבלת ראייה. אוקיי? אז אנחנו ננסה לגעת בזום, ואם יישאר לנו זמן גם ניגע קצת בשירותים שעומדים לטובת תמיכה בכם ובסטודנטים, בכל הנושא של נגישות דיגיטלית, נציג את זה בסוף היום. אני מדלג על זה ברשותכם, אני עובר ישר לזה. לא, לזה. מילה על מגדלור, רגע, אופה. מילה על מגדלור באמת בקצרה, אני לא רוצה לבזבז יותר זמן, אז אנחנו באמת מגיעים ממרכז שנקרא מגדלור. אנחנו מרכז שהקהל יעד שלו זה כל הציבור עם עיוורון ולקויות ראייה במדינת ישראל, בכל גיל, בכל מגזר, בכל מגדר, בפריסה ארצית. אנחנו שייכים לעמותת יעדים לצפון, אבל השירותים שלנו הם ארציים. אני אומר את זה כי זה נוטה לבלבל, ואנשים חושבים שאנחנו פועלים רק בצפון, זה לא המצב. השירותים של מגדלור הם רבים, יש המון סוגים של שירותים, חלקם הגדול או כמעט כולם רלוונטיים לסטודנט.
זה לא משנה אם זה נגישות דיגיטלית, שזה המהות שלנו היום, זה יכול להיות גם שירותים שעוזרים לו בלהגיע פיזית לקמפוס, בהנחה שנוכל להגיע עוד פעם פיזית לקמפוס כמו שצריך, תמיכה רגשית, תחום חברתי, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל המענים הם רבים, והנושא של טכנולוגיה הוא אחד מהמשמעותיים שבהם, ואנחנו מנסים עוד לפתח את זה כמה שיותר. אז קצת על הסטודנט, בוא רגע נעשה איזושהי חשיבה מהירה. סטודנט עם מגבלה, מי הוא, מהניסיון שלכם, מי הוא יכול להיות? איזה סטודנט עם מגבלה יצא למישהו מכם לפגוש, לא משנה אם בצורה פרונטלית או בצורה מקוונת, ממה זה מתחיל, איזה מגבלה? תנו לי קצת, בוא ננסה להבין מה זה אומר, מי הוא יכול להיות? סטודנט עם מגבלה מה? פיזית, לא פיזית, ואני רוצה לשמוע אתכם, פתיחו המיקרופונים, לא רק לכתוב. אז הסטודנט הם קשיים בתפקוד, למשל. איזה סוג של תפקוד במה? בכל סוג של תפקוד, אולי קוגניטיבי, אולי פיזי, אולי לקות ראייה. את אומרת איזושהי מגבלה שמקשה עליו את התפקוד, שבא לידי ביטוי גם בלמידה מן הסתם, נכון? כן, בטח, ועל ההישגים, למידה, הישגים. אז את אומרת מגבלה פיזית, איזו עוד מגבלה יכולה להיות? מה יצא לכם לפגוש? קוגניטיבית. קוגניטיבית, למשל. אז אנחנו מדברים... חיית זיכרון, למשל. לגמרי, הפרעות קשב, אני רואה שמישהו כתב. קשב, כן. אנחנו מחלקים את זה לכמה קבוצות, אני עושה פה חלוקה מאוד גסה, כמובן שזה מנעד, וזה יכול כמובן להיות גם מגבלות כפולה, אבל רק לשם ההבנה שלנו היום, אנחנו מדברים קודם כל על מגבלה פיזית כמובן, אנחנו מדברים על מגבלה חושית, זה יכול להיות ראייה, שמיעה, זה המהות שלנו במפגש היום, נדבר בעיקר על זה. אנחנו מדברים על מגבלה קוגניטיבית, שזה גם זה קו רצף אדיר, אני מניח שאתם מכירים את זה. אנחנו מדברים על מגבלות או לקויות נפשיות, כמובן שעוד פעם, זה חלוקה מאוד מאוד גסה. אבל בואו אני רוצה קצת לסבך לכם את ההבנה לגבי המושג הזה. אנחנו במגדלור פוגשים, חוץ מהקבוצות האלה שאתם רואים, עוד מגוון רחב של אתגרים שקשורים לסטודנטים מגבלה. זה יכול להיות רמת המגבלה, לקות ראייה או עיוורון מלא, חרשות או לקות שמיעה, זאת אומרת, כשאני אומר סטודנטים מגבלת שמיעה, חשוב להבין שיש פה גם בתוך המושג הזה איזשהו מנעד שצריך לתת עליו את הדעת. האם עבודה עם סטודנט עם חרשות זהה לעבודה עם סטודנט עם לקות שמיעה לדעתכם? התשובה היא לא, אני רואה קצת ראשים זזים ככה הצידה, לגמרי. האם המגבלה היא מגבלה שהוא נולד איתה? האם היא מגבלה שלצערנו הוא ככה רכש במרכאות אני אומר במהלך החיים? יש לזה משמעות. סטודנט שנולד עם עיוורון, לעומת סטודנט שאיבד ראייה לפני חצי שנה, מבחינתכם, יש לזה משמעות גדולה. אוקיי? זה מכניס עוד מורכבות לנושא הזה שנקרא סטודנט עם מגבלה. האם הסטודנט טכנולוג? האם הוא טכנופוב? אני מכיר סטודנטים שמפחדים להדליק מחשב, אוקיי? אנחנו פוגשים את זה במגדלור. גם על זה צריך לתת את הדעת, בכל מה שקשור להוראה מקוונת, מן הסתם הוא יצטרך לעבוד עם טכנולוגיה שיעל ועדי יציגו בהמשך. יכול להיות שהסטודנט שתפגשו עבר איזשהו תהליך שנתן לו כלים להפעיל טכנולוגיה. יכול להיות שתפגשו סטודנט שלא עבר הכשרה, אוקיי? גם את זה אנחנו פוגשים, ובסופו של דבר, לגמרי, אני מחבר את זה לנושא המגבלה, זה כל הנושא הנפשי והחברתי. תחשבו מה המשמעות של סטודנט עם מגבלה שנמצא בקמפוס, לא משנה, פרונטלי או דיגיטלי, כחלק מקבוצה ללא מגבלה. הפערים בינו לבינם, היכולת שלו להפעיל טכנולוגיה לעומת היכולת שלהם. האם אלי כדוגמה, אלי אל תכעס עליי, אני משתמש בך כדוגמה, האם אלי כמרצה מדבר עכשיו לכיתה רגילה במרכאות, ונמצא שם סטודנט עם עיוורון, האם הוא צריך לקחת את זה בחשבון? הסטודנט ירגיש נוח להשתתף? לא ירגיש נוח להשתתף, הוא יעמוד בקצב של הלימוד, לא בטוח. כל הדבר הזה מחייב אתכם להפעיל גמישות והבנה שיש פה מנעד רחב של המושג סטודנט עם מגבלה. זה לא רק סטודנט עם כיסא גלגלים או סטודנט עם מכשיר שמיעה, יש עוד קו רצף אדיר שלדעתנו מי שנמצא על הקו רצף הזה ברוב המקרים קצת נופל בין הכיסאות. לא באשמתכם, באשמת כולנו, אני לא, כמובן לא אומר את זה כביקורת, והאחריות שלנו היא להתייחס לכל המנעד הזה. חשוב להבין, הטכנולוגיה נותנת מענה לכל המנעד, אני חושב שההיכרות של הסגל האקדמי לגבי אותו מנעד, רק תהפוך את זה לנגיש יותר. זה ככה, רק כדי לסבר את האוזן לקראת השיח שלנו היום.
אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לרקע, אבל אתם מבינים ומכירים את זה יותר טוב ממני, כמה משמעות יש להשתלבות בהשכלה גבוהה, כמה משמעות יש לדבר כזה לאדם עם מגבלה, שלעיתים לא היה חלק ממסגרת, אז לגמרי זה תהליך שכולנו מבינים את החשיבות שלו, ומנסים לקדם אותו. קצת על מסגרת חוק, אלי נגע בזה, אז נכון, כל המסגרת החוקית של הנושא הזה מתחלקת לכמה דברים. קודם כל לאמנה, שאנחנו מכירים אותה, אמנה של האום, שהיא סוג של מצפן, אין לה איזשהו תוקף חוקי, אבל היא כן מהווה בשבילנו איזשהו מצפן. יש את חוק שוויון, שאני מניח שגם אותו אתם מכירים, ויש את תקנות הנגישות, שזה בטח מושג שיצא לכם לפגוש, מי שעוסק עכשיו בהנגשה של אתרים או דברים כאלה, אז יש תקנות נגישות ספציפיות למוסדות להשכלה גבוהה, אני תכף אתן לכם דוגמה, אבל עוד פעם רק בקצרה, כל המסגרת הזאת, המשמעות שלה, זה משמעות זה נקבה. כל החוויה של הסטודנט צריכה להיות נגישה מהתחלת המסע שלו באקדמיה. מהרגע שהוא יושב בבית ומתלבט איפה ללמוד, ונכנס לאתר של המכללה. בטח בהקשר של הגעה פיזית, בטח בהקשר של קמפוס נגיש, אקוסטיקה ושילוד וכל מה שזה אומר, ובטח בנושא של מערכות מידע ונגישות דיגיטלית. אנחנו רוצים לתת לסטודנט חוויית נגישות מהרגע הראשון, חשוב להבין את זה. יש מקרים שכבר בשלב הראשון הם נופלים. הוא לא מצליח להיכנס לאתר של המכללה, איבדתם אותו. לא משנה כמה המודל נגיש וכמה המערכות נגישות, אנחנו רוצים להנגיש את כל המסע של הסטודנט וחשוב להבין את זה. מילת המפתח שתלווה גם אותנו פה היום זה עצמאות. אנחנו רוצים שהוא יפעל לבד, שייכנס לבד לאתר, שיכתוב לבד באתר את התעודת זהות שלו, שישמע ויעשה פעולות ויכנס למודל לבד, ללא עזרה, חשוב להבין את זה. אני מברך פרויקטים של מתנדבים שמקריאים ועושים, זה מקסים, יש לזה מחיר. אנחנו רוצים לחזק את היכולת של הסטודנט להיות סטודנט עצמאי, והאקדמיה היא חוליה מאוד מאוד משמעותית בשרשרת הזאת, גם בהקשר של קליטה אחרי זה במקומות עבודה, חשוב להבין. טוב, אני מדלג על זה ברשותכם, ואני מעביר את רשות הדיבור לחברה היקרה שלי יעל, שתיקח את זה מפה. אהלן, בוקר טוב לכולם, תודה ערן. אני קצת עם כאב גרון, אבל אני אשתדל לעמוד במשימה. אז תסלחו לי אם אני מדברת חלש מדי או משהו כזה, אז תגידו לי, אני אגביר את הכל. אני גם... במבוא הזה אני לא אגזול הרבה זמן, כי אני באמת רוצה שתחשפו להדגמה, לממש שתחושו מה זה אומר נגישות דיגיטלית, ואני רוצה לתת את הבמה לעדי. לכן אני אעבור בזרזות על באמת כמה מושגים בסיסיים, כדי לקבל איזשהו, לעשות איזשהו אישור קו. אז קודם כל שאנחנו מדברים על מוצר דיגיטלי, אתה יכול להחזיר אחורה, ערן. אז מוצר דיגיטלי זה בעצם אתר, מסמך מחשב, מערכת מידע, כל מה שנמצא במחשב שלנו או בטלפון שלנו, אפליקציות וכן הלאה. המוצר חשב כנגיש עם כל אדם, בין אם יש לו מוגבלות או לא, יכול לקבל מהמוצר את כל המידע ולבצע את הפעולות הנדרשות באמצעות החושים שיש לו. המשפט הזה, מה שהוא אומר, זה שמערכת המידע, האתר, המוצר עצמו, הוא יתאים את עצמו לאדם, ולא האדם עכשיו יתחיל להתאים את עצמו למערכת. הוא צריך להיות מוצר הוליסטי, מה שנקרא. כשאנחנו מדברים על תוכן דיגיטלי, שזה מה שנתמקד בו היום, כי זה משהו שבאמת כל אחד ואחד מאיתנו יכול לעשות ולקדם, אנחנו מדברים על טקסטים, תמונות, סרטונים, ועל זה בחלק השני אנחנו נצלול לזה יותר לעומק. אפשר להעביר? יש ככה כמה מושגים בסיסיים, אני לא רוצה להיכנס לזה, תוכלו לקבל את המצגת אחר כך ולקרוא את זה, זה פשוט המונחים שאם תשמעו אותם אז שיהיה לכם, שתבינו מה הם אומרים, על מה אנחנו מתבססים בתקן הישראלי 5568, זה בעצם אומר על מה אנחנו מתבססים, אפשר להעביר. האתגר, כמו שאתם יודעים, זה שבאמת כל לקות דורשת הנגשה מסוג קצת שונה. כשההתייחסות בתקן עצמו, התקן הזה שציינתי קודם, היא חלוקה לפי סוגי לקויות,
כמו שערן אמר, זה באמת מנעד רחב לכל נקודה כזאת. והלקות, אנחנו מעבירים את ההדרכות האלה, אנחנו באמת המומחיות של מגדלור, זה באמת בעולם של העיוורון ולקויות הראייה. 85% מהתקן מתייחס ללקויות האלה, כי זה באמת הלקות שהכי מורכב להנגיש עבורה את הדיגיטל. אני לא מדברת על המרחב הפיזי, מדברת רק על המרחב הדיגיטלי. כמובן שאנחנו, כשאנחנו עושים את הבדיקות והדרכות והכל, אנחנו מתייחסים לכלל הלקויות, כי גם אנשים לפעמים מגיעים עם כמה דברים ביחד ולא רק עם דבר אחד, אבל כן חשוב להבהיר את הנקודה הזאת ושתבינו למה רוב היום יסתובב גם סביב דווקא הנקודה הזו של העיוורון ולקויות הראייה. אפשר להבהיר. יש שתי גישות עיקריות להתמודדות עם העניין הזה, עם האתגר הזה. אפשר להוציא מוצר ולעשות עליו התאמות שונות לצרכים שונים. אפשר לעשות קליק אחד, ערן? אוקיי? אז למשל כאן יש בדוגמה פיזית איזושהי דלת עם ידית שלא כולם, לא כולם יכולים להגיע אליה, ואפילו אנחנו לא רואים פה רק אנשים עם מוגבלות, אלא גם ילד או אדם שכרגע שאף עשן והוא שוכב על הרצפה. אז זה מוצר קיים, ואפשר עכשיו למצוא פתרונות ולהלביש כל מיני כפתורים או שתיפתח אוטומטית או דברים כאלה. זה מוצר קיים שעכשיו צריך להתאים אותו לצרכים שונים. באתרים זה האייקון הזה, האייקון נגישות, רכיב הנגישות. זה הוציאו איזשהו אתר, לא נגיש עד הסוף, ועכשיו מלבישים עליו איזשהו אייקון של נגישות, כדי להביא אותו למצב נגיש יותר, וזה דרך לגיטימית לעשות. הדרך החדשה שאנחנו ככה, זה התנועה החדשה שמגיעה בכלל בעולם, כאילו זה הכיוון החדש, אפשר לעשות עוד קליק, ערן, זה בעצם להוציא מוצר שמראש מתאים וגמיש מספיק לקשת רחבה של אנשים שונים. אז כמו שרואים בתמונה, כמובן שאם הייתי מייצר דלת חדשה, או אתר חדש במקרה שלנו, במקרה של הדיגיטל, אז אני מראש הייתי חושבת על הידית ואיך היא יכולה להתאים לכולם. וזה הפתרון שמראים פה. כן, בדיוק, כתבו פה עיצוב אוניברסלי וזה באמת על זה מדבר. אז זה גם עיצוב, זה גם תכנות, זה גם אפיון, זה פיתוח, זה באמת כל השלבים של מוצר דיגיטלי. זה בכולם צריך להיכנס, העניין האוניברסלי. במסמכים אנחנו שואפים להעביר לכם את הידע והכלים שתוכלו להוציא תכנים מונגשים מראש, אוקיי? בשיטה השנייה, ולא רק לפי בקשה של סטודנטים מגבלה. זה באמת הרעיון שלנו, זה המסר שלנו, החזון שלנו, ולוואי שנצליח לעשות את זה. יעל, אני יכול להוסיף מילה רגע? כן. אני רוצה גם טיפה לחזק את זה וגם להתחבר למשהו שאלי אמר בהתחלה. חבר'ה, אנחנו מדברים היום, ואני רוצה שזה יהיה איתכם לאורך כל הזמן, על האחריות המוסרית, לא על האחריות החוקית. לגמרי, גם אם משהו לא מחויב בתקנה, אנחנו רוצים ליצור מצב שהחומרים מוכנים, שהדברים עובדים, שקל, שהסטודנט לא משקיע מאמץ כדי לעבור חוויה שוויונית כמו כל סטודנט אחר. זה המסר האחד הכי חשובים שחשוב לי לחזק. סליחה, יעל. תודה, רן, בהחלט. אני לא רוצה לעבור על זה כרגע, אנחנו עוד נדבר על זה בחלק השני, בסדר? אז כאילו נתתי איזה שהם שתי כלים ככה כמבוא יישומיים, שמדברים על וידאו, אתה יכול להעביר, ועל רכיבים גרפיים. אנחנו נדבר על זה, אז אנחנו לא צריך להרחיב על זה עכשיו. ונראה לי שתעבור, זה נראה לי שהגענו לחלק של, גם על זה אני אדבר, ועל זה אתה יכול להעביר הלאה. אוקיי, אז באמת תישארו איתנו לשעה הבאה, וכל השקפים האלה שככה דילגתי עליהם במהירות, זה דברים שנחזק אותם ונתייחס אליהם בהרחבה, בהדרכה למסמכים על תוכן נגיש. תודה, ערן, ונעבור לעדי. עדי, הבמה שלך. אוקיי, תודה. תודה רבה, יעל. תודה לכם, אלי, מיכל, על ההזדמנות ועל הבמה שאתם ככה
נותנים לי כאן לבוא ולהעביר מסר חשוב, ותודה לכם חברים שהגעתם להקשיב לנו. אני רק רוצה לוודא לפני שאני אמשיך, רואים טוב, הכל בסדר, במרכז התמונה. כן, רואים מצוין עדי. מעולה, אוקיי. אז בוקר טוב לכולם, נעים מאוד, שמי עדי נתן, אני גר בחיפה, בשכונת נווה שאנן, הוזכרו כאן הרבה מוסדות אקדמיים, אבל אני כאן ממש שומר על הכניסה לטכניון, רואה מהמרפסת של הבית את הנוף של הטכניון, אמנם לא למדתי בו, אני למדתי באוניברסיטת חיפה, ואחר כך במכללת גורדון לחינוך, אני במקצוע שלי מורה לחינוך מיוחד, אני גם קואוצ'ר מתמחה באנשים עם מוגבלות, ותמיכה לבני, למשפחות ולסביבה, ובמגדלור אני מאוד שמח לעבוד איתכם, יעל וערן. אני עובד עם יעל ביחידת הנגישות של הארגון שלנו, שזה אומר שאני בעצם לוקח אתרים ואפליקציות, ובעצם בודק מנקודת המבט שלי, מהמקום שלי כאדם עם עיוורון ולקות ראייה, תכף נראה איך עושים את זה, אני בודק האם הם באמת הלכה למעשה מתאימים לצורך העניין לי, כאדם עם עיוורון כמעט מוחלט, האם אני מסוגל לשלוט בהם ולעבוד איתם או לא. מעבר לזה, אני נוסע בכל הארץ יחד עם החבר הכי טוב שלי שנמצא פה איתי בחדר, אבל לא רואים אותו כרגע בפריים, קוראים לו צ'רלי והוא כלב נחייה מדהים, לברדור גזעי, שבא איתי לכל מקום ומלווה אותי, וצ'רלי ואני נוסעים גם למקומות עבודה ודואגים שאדם עם עיוורון או לקות ראייה יוכל להשתלב בעצם, כי זה לא מספיק לעבור את מבחני המיון, להנגיש את מבחני המיון, צריך גם שהסביבת עבודה תהיה נגישה, זה רלוונטי גם לאקדמיה, אם אתם מחר בבוקר רוצים לקלוט איזשהו עובד עם מוגבלות במשרת סטודנט, חשוב לבדוק שהמערכות שלכם אכן נגישות, וכבר יצא לנו לבקר בכמה וכמה אוניברסיטאות ומכללות. זהו, מעבר לזה, כמו שציינתי, אני נולדתי עם עיוורון מוחלט, עברתי סדרה של לא מעט ניתוחי עיניים כדי לנסות להציל מעט משרידי הראייה שיש לי עד היום, שזה אומר שבעצם היום אני רואה מעט מאוד רק בעין הימנית שלי, ראיית צינור ללא שדה ראייה מאוד, מאוד לא יעיל בקריאת טקסט מוגדל, למרות שאני יכול לקרוא אותו בתכלס, אבל זה כל כך איטי וכל כך מסורבל שאני מעדיף, דפתי יותר להסתמך על כתב הברייל, כתב נקודות לאנשים עם עיוורון ולקות ראייה, וגם הנושא של הקראה, תכף אנחנו נראה איך זה עובד תכלס, בעין שמאל אני לא רואה שום דבר, אנחנו תכף נדגים את הכל, רק חשוב לי מאוד שתראו, אני בדרך כלל, למרות שאני מוצא את עצמי הרבה מאוד משתף קהל בסיפור שלי, אם זה בסיפור ההתמודדות הטכנולוגית ואם זה בהתמודדות האישית, חשוב לי באמת לקבל גם את השאלות שלכם, ואם יש איזושהי נקודה שאתם רוצים שאני אחדד או להעיר, אז בסוף מה שאני אראה עוד מעט, אני ממש ממש אשמח אם תפתחו אחד אחד מיקרופונים ותשאלו באמת כל מה שעולה לכם בראש, אפשר גם אחר כך מה שנקרא אופליין לדבר איתי אישית גם, תמיד אני שמח לעזור. זהו, בואו, לפני שאני אתחיל בעצם, אני רוצה לשתף אתכם שגם אני במשך לא מעט שנים הייתי סטודנט, ולמה אני אומר את זה שבמשך לא מעט שנים? כי קחו בחשבון שעבורי כאדם עם עיוורון, כמו גם עבור הרבה סטודנטים עם מגבלות אחרות, כל דבר לוקח הרבה יותר זמן לעשות, זאת אומרת ההיערכות היא דורשת יותר התארגנות, יותר לוגיסטיקה, יש שיעורים שעל כל שעה אקדמית אני צריך לקבל סיוע של חונך או חונכת שיקריאו לי מאמרים, וזה לוקח בעצם, אפשר להגיד אפילו, זה יכול להגיע ל-4-5 שעות השלמה על כל שעה אקדמית מסוימת, תלוי כמובן עד כמה התוכן הוא נגיש ועד כמה הוא תיאורטי או יותר ריאליסטי. אני יכול לספר לכם כבר עכשיו שעיקר הקושי האקדמי שלי היה בלימודי סטטיסטיקה, למרות שעשיתי קורס מה שנקרא סטטיסטיקה ללא סטטיסטיקאים, אבל זה היה הדבר הפחות נגיש, ואולי לקראת סוף הדברים אני גם אספר לכם איך
פתרנו את הבעיה הזאת. זה דורש הרבה מאוד נכונות גם מצד האקדמיה, מצד המרצה, וכמובן מהצד שלי כסטודנט שמוכן, מה שנקרא, לקפוץ ראש למים ולהתמודד עם כל העניין הזה. עכשיו, לפני שאני אראה לכם את הדברים הטכניים, חשוב לי דבר אחד ממש, שתפתחו את הלב, והבקשה שלי אליכם היא מאוד מאוד פשוטה. לי חשוב שתמיד כשאתם מייצרים איזשהו מסמך או איזשהו אתר, תזכרו שעבור אדם כמוני, אתר או מסמך נגישים או לא נגישים, זה הבדל מבחינתי בין להיות אדם עצמאי ללהיות אדם תלותי. עכשיו תראו, החיים לימדו אותי, אני צברתי הרבה ניסיון חיים, איפה שאני צריך, אם זה ברחוב, אם זה באוניברסיטה, אם זה בדברים טכניים, בנושא של מיומנויות אקדמיות, איפה שאני צריך אני יודע לבקש עזרה, אבל מאוד מאוד חשוב לי, כמה שאני רק יכול לנסות, ליישר קו ולעשות את הדברים בצורה כמה שיותר עצמאית, ומבחינתי, אם אני עכשיו צריך, לא יודע מה, אפילו, עזבו קריאת מאמרים, אם אני עכשיו רוצה ללכת להזמין לי ולחברים שלי, מקום לשולחן במסעדה או כרטיס להצגה וזה לא נגיש, אז פתאום אני נהיה אדם תלותי ופתאום אני מתקשר לשירות לקוחות ונהיה ותלוי בטוב ליבו של נציג כזה או אחר שלא תמיד כולם מתלהבים ומוכנים לבוא ולעשות במקומי את הפעולה באתר בגלל שהוא לא נגיש. יש אנשים שבכלל לא קולטים מה זה אומר, מה המשמעות של אתר או מסמך לא נגיש, אז היום אני רוצה להראות לכם את זה תכלס. אז כדי שאני אוכל לעבוד על המחשב, אני רק רוצה לוודא ששומעים אותי, מישהו יפתח מיקרופון ויאשר לי. כן, כן, שומעים עדי. מעולה. אז כדי שאני אוכל לעבוד בערך כמוכם על מחשב, אני נעזר בתוכנה שבעצם נקראת תוכנת קורא מסך. היום יש בשוק שתי תוכנות כאלה, אחת נקראת JAWS, J-A-W-S, שזה בעצם בראשי תיבות JAWS Access with Speech, Job Access with Speech, סליחה, ו-NVDA, Non-Visual Desktop Accessibility. התוכנות האלה בעצם יודעות לעשות שני דברים, כמו שתכף אנחנו נחווה. קודם כל, התוכנה מקריאה לי כל טקסט שבעצם נמצא על המסך, אבל יותר מזה, תחשבו שקחו למשל את המסכת קורונה, או תשימו לעצמכם כיסוי עיניים, תנסו להפעיל דיבור במחשב או בפלאפון, דרך אגב זה מובנה בכל מערכת הפעלה, גם בווינדוס, גם ב-iOS וגם באנדרואיד, תנסו לעבוד, זה לא יספיק לכם שיגידו לכם מהתחל, או שיגידו לכם המחשב שלי, האפליקציות האלה יודעות גם לתאר לנו את סוג הרכיב, זאת אומרת, אני צריך לדעת בעצם אם יש מולי אייקון, אם יש מולי תיבת סימון שאני יכול לסמן בווי, אם יש מולי תיבת טקסט, אם יש מולי תיבת רשימה שאני יכול לבחור מתוכה או לסמן אפשרות אחת בעיגול, אני צריך לדעת כמה אפשרויות מותר לי לסמן, אני צריך לדעת איפה אני ממוקם על המסך שלי, אם אני בשולחן העבודה, או מה בעצם החלון הפעיל שאני עובד עליו כרגע, כל הדברים האלה, כמו שתכף תשמעו, התוכנה שלי יודעת לבוא ולהגיד בכל רם. מעבר לזה, יעל לימדה אותי שאם אני לוקח את המכשיר הזה ומכסה איתו את האף, אז אתם בעצם תראו אותו. המכשיר הזה, רואים? בסדר? כן. התיאוריה של יעל עובדת, מסתבר. אז זה נקרא צג ברייל. בעצם יש לנו כאן, תחשבו שזה בעצם חלופה למסך, יש לנו שורה אחת של 40 תאים שהמכשיר הזה בעצם מעלה ומוריד פינים שיוצרים למעשה את אותיות הברייל בהתאם למה שכתוב על המסך. עכשיו, מה המכשיר הזה בעצם יראה לי? את מה שהסמן נמצא עליו, אם עכשיו אני עושה טאב או שיפט טאב ואני עובר בין הכפתורים של הזום, אז כרגע אני יכול למשל לדעת שאני על סטופ מיי וידאו, אם אני אעשה פה רווח, אז עצרתי את המצלמה, אני אעשה שוב רווח, אז אני אפעיל אותה תכף מחדש, כן? ובצורה כזאת, אני בעצם יכול לעבוד על המחשב בצורה שהיא מאפשרת לי גם מפגש עם הטקסט, שאני יכול להגיד לכם בתור מורה לחינוך מיוחד, שזה לא מספיק בעיניי חוויה של
לשמוע טקסט מוקרא או מוקלט, זה לא מספיק. אני חושב שאין כמו מפגש ישיר, פיזי, לא משנה אם זה ויזואלי או, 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 או במגע במקרה הזה, אבל המפגש עם הטקסט מעשיר יותר את הידע, מונע שגיאות כתיב, וחושף את הבן אדם לידע עולם מאוד נרחב. לא הייתי מוותר על זה בחיים, ואני אומר את זה כי לצערי הרב, חלק גדול מהאנשים עם עיוורון ולקות ראייה לא יודעים כתב ברייל, ולו בגלל ש... לא רק בגלל שללמוד כתב ברייל, זה בעצם להודות בזה שאני עיוור. אין מה לעשות, אם אנחנו לא נשלים עם המצב שלנו, גם לסביבה יהיה מאוד מאוד קשה לקבל אותנו, וגם לנו יהיה מאוד מאוד קשה לקבל את עצמנו, ולהתמודד עם זה בחיי יום יום, כי אין מה לעשות, המגבלה הזאת, למרות שאני לא מאפשר לה להשביט את שמחת החיים ואיכות החיים שלי, היא ברקע נמצאת 24/7, והמטרה שלי היא כל פעם לעקוף אותה, להתמודד איתה ולנצח אותה כל בוקר מחדש, וברוך השם אני מצליח לעשות את זה יפה מאוד. למה? כי השלמתי עם המצב, וכל פעם אני מוצא לעצמי כל מיני מעקפים, אם זה בטכנולוגיה, ואם יש צורך, אז גם בעזרה של, בבקשת סיוע מהאנשים. אוקיי, אז אני רוצה לעשות כאן שיתוף מסך. עד פה יש שאלות על מה שאמרתי עד עכשיו? אין שאלות. עדי, מקשיבים לך בעניין רב, אבל תתקדם כדי שנוכל לעמוד בזמנים. אין בעיה, האמת לא רואים עליכם, אבל אני מאמין לך יעל. טוב, אני רואה. הומור שחור זה החלק האהוב עליי, אחת המתנות היותר גדולות שקיבלתי בזכות העיוורון. אוקיי, אז שיתפנו את המסך, ועכשיו זהירות חפירה גדולה גדולה לפניכם, כי אני מפעיל עכשיו את הדיבור, ותחשבו על זה שמה שאתם תשמעו עכשיו, זה מה שאני צריך להתמודד איתו כל החיים שלי, לא רק בתפעול המחשב, אלא גם בתפעול הפלאפון שיש עליו אפליקציה דומה. דיבור מלא. אוקיי, אנחנו כאן, אני אעשה קונטרול הום, צריך להזכיר שהדבר היחידי שאני כעיוור לא יכול לעשות זה להזיז עכבר, והקורא מסך שלי בעצם אמור לתת לי חלופה לאי היכולת שלי להתעסק עם העכבר. אז קונטרול הום, זה פקודה של מערכת ההפעלה לכל דבר ועניין, תביא אותי לאייקון הראשון שלי בשולחן העבודה. לא נבחר, אודי, אחת מתוך 28. שימו לב, הוא אמר לי שזה לא נבחר, אם אני אבחר בו... מחשב זה, 2 מתוך 28. אודי, אחת מתוך 28. כבר רואה בברייל שיש לי פה קו מודגש, ואני יודע שהוא הנבחר, ואני יודע גם שהוא האייקון הראשון מתוך 28 אייקונים שיש לי על שולחן העבודה. אם אני רוצה למשל לגלוש, אני לא צריך לעבור כל פעם על כל האייקונים, כי זה המון המון מידע שאני ארצה לסנן לעצמי אותו, מספיק שאני אלחץ על עוד G. עין. ידעתי שזה בעברית, אז על צ'יפט. G, Google Chrome, 9 מתוך 28. Google Chrome, והנה הגעתי לגוגל Chrome. אני עושה עליו Enter, אני פותח אותו. עכשיו, אני הכנתי לכם את הקובץ הראשון שאני רוצה להראות לכם, מסמך PDF. אני עכשיו רוצה להתעדכן ולדעת האם יש הנחיות מיוחדות שקשורות לקורונה. אז הנה, יש פה מסמך שירד מאתר משרד הבריאות. Meeting Controls, למעבר אל פריט, זום. תיבת דואר נכנה, הדגמת מסמכים, עדכונכם בדבר תקנות שעת חירום שאושרו בממשלה ביום 7 באפריל 2020. PDF Adobe Acrobat Reader DC64. אוקיי, עשיתי אלט וטאבים עד שהגעתי לחלון המסוים שאני רוצה להראות לכם. ברגע ששחררתי את האלט והטאב, אני יודע שכרגע זה החלון הפעיל שלי, כי קורא המסך הקריא לי את הכותרת שלו. עכשיו מה שנשאר לי, זה בעזרת החצים למעלה ולמטה לקרוא את המסמך, בואו נקרא אותו ביחד. קונטרול הום, להגיע לראש המסמך. Alert, empty document. יפה, ואנחנו מתחילים, חץ למטה. Alert, empty document. הוא אומר לי, alert, empty document, כלומר הזרה, המסמך בעצם ריק. אוקיי, נתעלם מהשורה הזאת, נעשה עוד חץ למטה. Alert, empty document. Alert, empty document. Alert, empty document. ובעצם כל מה שאני מקבל כאן, זה רק חיווי על כך שהמסמך ריק. יש למישהו רעיון למה? זה כנראה תמונה. נכון מאוד, אלי, נכון? כן. שיחקת אותה בענק, התשובה הכי נכונה שיכולת לתת. ברגע שיש לנו מסמך PDF שמקורו בתמונה סרוקה, קורא המסך שלי לא יוכל בעצם לפענח אותו, לאבד אותו בעין ולתרגם אותו לטקסט שניתן להקרא, אלא אם כן נעביר אותו תהליך של
שנקרא OCR, Optical Character Recognition. יש תוכנה מיוחדת שאני יכול בעצם להצביע על המסמך הזה, לשתף אותו עם התוכנה הזו, ואז זה בעצם עושה לי המראה. אבל, אממה, זה יוצא עם מלא שגיאות, וזה מסורבל, ואחר כך צריך לעשות הגאות ולתקן. אני יכול לשתף אתכם שכשאני הייתי סטודנט, עשיתי כל התדפיסים שלנו בספרייה, ללא יצא מן הכלל, היו תדפיסים סרוקים. לקחתי מאמר של 3 עמודים יום אחד, באתי לחונכת שלי, אמרתי לה, תקשיבי, אני רוצה שנעשה ניסוי. בואי, תקליטי לי פעם אחת את המאמר הזה, ופעם שנייה תעשי לי עליו הגעה שיהיה לי אותו במחשב, דרך התוכנת OCR, תגידי לי, או שאפילו תקלידי לי אותו, לא משנה מה, ותגידי לי מה לקח יותר זמן. והתברר שאין מה לעשות, אין כמו הקול האנושי והיכולת כאילו לבוא ולהקריא בלי התערבות טכנולוגית. בסופו של דבר, כשיקרה לי את זה, זה היה לי הרבה יותר מובן, הרבה יותר ברור, ופחות צריך מנה הרבה פחות בזבוז זמן על הגעה. אז אם זה משהו שאני עובד איתו במשך הרבה זמן, ואני חייב שהוא יהיה לי בתוך המחשב, אני מבקש מאנשים שיעזרו לי להקליד, או להגיע אותו עם ה-OCR. אבל כל עוד שלא, אם זה מאמר שאני צריך ללמוד אותו פעם אחת למבחן, ולסיים את השימוש בו, אז הקראה ונגמר הסיפור. והרבה פעמים אני גם, אנחנו חולקים בתוך הקהילה שלנו, של הסטודנטים העברים, מאמרים שהחונכים הקריאו לנו אחד, אנחנו משתפים את זה אחד עם השני, וחוסכים גם לנו וגם לחונכים שלנו זמן יקר. אני מאוד מאוד ממליץ לעבוד בצוות, לעבוד בשיטה השיתופית. בואו נראה דוגמה נוספת, אני אסגור את Alt F4, Alt F4, אני גם אשאל את קוראי המסך מה השעה. 10:57 דקות לפני הצהריים. 3 דקות, אני אספיק להראות לכם עוד מסמך נוסף. Meeting Controls, למעבר אל פרזום. תיבת דואר נכ... הדגמת מסמכים. הדגמת מסמכים. תצוגה. מסמך מונגש נקודה. טקס. תופס מונגש מקבי נקודה. PDF. תופס מונגש מנקבי שיעל הנגישה לנו. Enter. Enter. ערכת פנייה למכון להתפתחות הילד לגילאי 0-1. Adobe Acrobat Reader DC 64-bit. מסמך. העמוד מכיל 20 טופס. אני לא יודע אם גם אתם חושבים... תיבת חיפוש עריכה. ויזואלית. ערכת פנייה למכון להתפתחות. אוקיי. אני ביקשתי מהמחשב לא לדבר, והוא לא כל כך זרם איתי, אני מתנצל, רק רגע. Escape. אוקיי. עכשיו אנחנו על הכותרת של המסמך. אני יורד עם החץ למטה, בואו נראה מה קורה כאן. לוגו קופת חולים מכבי גרפי. גרפי זה אומר שיש לי בעצם כאן תמונה, והוא מתאר לי שמדובר על לוגו של קופת חולים מכבי, כי זה בעצם לוגו שהוא מתויג, שהוא הונגש, ולכן אני יודע שהמסמך הזה נפתח בעצם בלוגו. עוד חץ למטה. רמת כותרת אחת תופס מותאם למילוי במחשב. יופי, כשמחלקים לי את המסמך לכותרות, אני יכול ללחוץ על האות H בקורא המסך שלי, ובעצם כל פעם לדלג בין הכותרות, וזה מאוד מאוד עוזר לי לנווט במסמך, ולדלג על מידע שאני כבר מכיר, או מידע שהוא פחות רלוונטי אליי. למשל, נעשה עכשיו H. 1. שומרים רמת כותרת 2. 2. ממלאים רמת כותרת 2. טוב, דילגתי מסעיף לסעיף. 3. שולחים רמת כותרת 2. יופי, ואם בא לי עכשיו להתחיל למלא אותו בלי לקרוא את כל ההסברים שאני כבר יודע אותם בעל פה, אני לוחץ על E מהמילה Edit Box, כדי להגיע לתיבת הטקסט הראשונה שאני יכול למצוא כאן במסמך הזה. נא למלא כתובת דואר אלקטרוני עריכה. אוקיי, טוב, דואר אלקטרוני, אני נותן Enter, שימו לב. Enter, נא למלא. שמעתם את הקנק, זה אומר שבעצם קורא המסך זיהה שיש לי פה אפשרות למלא את הטופס הזה, את התיבה טקסט הזאת יותר נכון, ואני יכול לכתוב כאן מה שאני רוצה. A, S, D, F, G, at, H, J, K, H, J, K, C, O, M. סתם לצורך הדוגמה, אני עושה טאב ועובר לשדה הבא. קאם, נא למלא כתובת מגורים עריכה, הקלידו כאן מלל. אוקיי. הגדרת פריסת מקבית. למה אלה? בלו. למה? בלו. טאב ל-22. אוקיי, עוד טאב. 22. סמן לבחירה בית. אופציה 3 צופי במסמכים באתר כפתור רדיו. אוקיי, אם אני רוצה לסמן פה, אני בודק איזה כפתורי רדיו יש לי כאן. סמן לבחירה בית. אופציה 2 משלוח בדואר רגיל כפתור רדיו מסומן. רווח. כבר אומר לי שהוא מסומן, אם אני רוצה לסמן משהו אחר. נא למלא כתובת דואר אלקטרוני. סמן לבחירה בית. אופציה 2 משלוח. סמן לבחירה בית. אופציה 3. פשוט עושה חץ למטה ומשנה את הבחירה שלי. אני יכול גם לצאת ממצב מילוי טפסים על ידי אסקייפ. אסקייפ. אם אני רוצה, נגיד, לבדוק איפה החתימה כאן, שאני יודע שזה צ'קבוקס,
אני פשוט אלחץ על X. בחירת חתימה אורחת, תיבת סימון לא מסומן. אוקיי, בחירת חתימה אורי, אני בוחר בה על ידי רווח. רווח. לסימון לחץ על רווח. רגע, רגע, יש פה... Enter. אולי קודם Enter. רווח. לא יודע למה הוא לא סימן לי את זה. נא למלא, בחירת חתימה רווח. אוקיי, לא יודע מה... בחירת חתימה, בחירת חתימה... Enter. היה אמור לסמן את זה, אני לא מבין רווח. למה זה לא קורה, אבל יש פה... תקלה, זה היה אמור להיות מסומן כרגע. בחירת חתימה אורחת, תיבת סימון לא מסומן. Enter. רגע. בחירת חתימה רווח. טוב. לסימון לחץ על רווח. טוב, אני לחץ רווח והוא מתעקש, מחשבים זה יכול להיות לפעמים, יכולים להיות מאוד מאוד עצמאים, אבל בגדול, בגלל שהמסמך הזה מונגש, הייתי אמור לחתום על ידי סימון הצ'קבוקס. אם אני אתאמץ, בסופו של יום זה יקרה, אני צריך לבדוק למה נפלה עלינו התקלה הזו כרגע. וזה מה שאני רוצה להראות לכם, שמבחינתי, למלא טופס באופן עצמאי, או למלא אותו בעזרת מישהו ולחתום עליו פיזית, כמו שהרבה הרבה מקומות היום דורשים, אם אני רוצה להיות עצמאי מול התהליכים האלה, אז אני פשוט צריך שתנגישו לי את המסמכים. לא הנגשתם, סיבכתם אותי, אני צריך להוריד את הטופס מהמייל, או מהאתר, להדפיס אותו ולמצוא מישהו שיעזור לי לחתום עליו. וזה כבר עושה לי חיים הרבה יותר קשים, ותשאלו את יעל, אפילו במסגרת העבודה שלנו, מסמכים שאני צריך למלא פיזית, מתעכבים הרבה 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 זמן, וזה דורש סרבול מאוד מאוד גדול מבחינתי. אז מה שקודם כל אני רוצה להודות לכם שהקשבתם לי, ואני רוצה להודות לכם מראש, על כל מסמך ועל כל אתר שתוודאו, שהוא יהיה נגיש לכולם. אם אתם רוצים לשאול אותי עוד שאלות על החוויה שלי כסטודנט או בכלל כאדם, ניתן ליצור איתי קשר, ואנחנו פה במגדלור גם כדי לעזור לכם בדברים הטכניים ולתת לכם את הייעוץ בנושא של ההנגשה. אז תודה. אם יש עוד שאלות, אני אעצור את השיתוף מסך. Alt F4, Adobe Acro. הדגמת מסמכים. Meeting Controls. עדי, אני רוצה לשאול שאלה רגע, אני יכול? זה ערן. רגע, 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 שנייה, יש לי פה בעיה. אוקיי, סליחה, אני רוצה, איתך. אני רוצה לשאול שאלה אתכם, לא את עדי. אוקיי. קצת על החוויית משתמש, שמעתם חיווי קולי, שמעתם מנוע דיבור, תשתפו אותנו רק בכמה מילים על החוויה, קל, קשה, מה זה אומר מבחינת החוויה? לי זה חשוב מאוד לדעת מה זה עושה לכם, כן. אתם בשוק. זה נראה, אני אשמח להגיד משהו, זה נראה ש... מה? איך קוראים לכם? קוראים לי אלמוג, מאוניברסיטת תל אביב. אלמוג, נעים מאוד, כן. נעים מאוד. מההסתכלות שלי זה נראה שמאיתנו זה דורש עוד טיפה מאמץ, אבל יכול להקל על הרבה מאוד אנשים. אני לא יודעת איך עושים מסמך מונגש כזה, בכם לא ראיתי אחד. נחזיר את השרביט ליעל והיא תעבור איתכם על זה, כן. מעולה. אני רוצה להגיד משהו, בבקשה. כן, איך קוראים לך? אפרת. אפרת פיטרסה מהמכללה האקדמית גליל מערבי. אני רוצה להגיד שהיו לי כמה סטודנטים עיוורים כשלימדתי באוניברסיטה הפתוחה, והם הציגו לי לאורך השנים מכשיר, כל מיני קוראי מסכים למיניהם, ואני חושבת, מה שראיתי עכשיו, זה נראה התקדמות מאוד מאוד גדולה, בהתחלה זה היה ממש מזעזע, ועכשיו אני כמישהי שלא רואה טוב, אבל אני לא מוגדרת כלקויות ראייה, יכולה להבין את הטקסט ויכולה להבין איך זה מתנהל. אולי זה גם בגלל יותר חשיפה שלי לזה, אבל בגדול נראה שהטכנולוגיה מאוד מאוד התקדמה. אפרת, את צודקת, שילוב של שני התהליכים, גם הטכנולוגיה תמיד מתקדמת, לא רק בנגישות, בכל דבר, בגלל זה הפלאפון שלנו מתעדכן כל היום וכל הלילה, כל הזמן יוצאים גרסאות חדשות של כל האפליקציות, וגם הטכנולוגיה המסייעת מתעדכנת, וכמובן שכמו שאת יותר בתוך הזה וצוללת פנימה וצוברת ניסיון, אז ברור שיש לזה אפקט שהוא מייעל מאוד את ההתנהלות מול זה. תודה. שמי מיכל מאוניברסיטת תל אביב, רציתי לשאול אותך, דיברת על חוויית השיתוף כסטודנט עם סטודנטים אחרים, רציתי לשאול אותך איך זה מתבצע גם עם סטודנטים שאין להם מגבלת ראייה. תראי, לגבי אלה שאין להם מגבלת ראייה, אני לא יודע, אבל אני מצאתי לעצמי, אנחנו ממש היינו קבוצה, כשאני עשיתי את התואר של חבר'ה מכל השנים בחוג, שהייתה לנו לקות ראייה דומה,
ופשוט החלפנו את ההקלטות בינינו של החונכים, כמובן בהסכמה שלהם, ואז אם פעם אחת חונכת הקריאה מאמר שאני לא יודע מה, של 20-30 עמוד, או אפילו איזשהו ספר שלא היה, דרך אגב צריך לציין שבעמותת עלה יש ספרייה אקדמית מוקלטת, שאפשר בעצם חלק גדול מהספרות, אני לא מדבר על המאמרים, אבל ספרים בהחלט אפשר למצוא שם חלק גדול מהספרים היותר נפוצים, היותר שכיחים עבור סטודנטים, וגם אם לא, אם יש מאמר נקודתי, אז פעם אחת הקליטה אותו החונכת שלי כשהייתי בשנה א', ושמרתי אותו ונתתי את זה גם לסטודנטים שבאו אחריי, וגם בצורה מאוד מאוד הדדית, קיבלתי חומרים מוקלטים משנים קודמות, ומסטודנטים אחרים שגם היו איתי באותו שנתון. אני רוצה רק להוסיף שבעצם לשאלה שלך מיכל, מה שעדי עונה זה שזה התארגנות פרטנית, אישית שלהם, של החבר'ה שהוא מכיר, ומה שקרה, זה לא היה אני לא יודעת, אבל נראה לי שזה לא היה בחסות המכללה עצמה. ואולי זה בעצם להרים לכם להנחתה, שתוכלו לקחת פרויקט כזה ולעשות את השיתוף הזה. לגמרי. עדי, אני כבר רשמתי לי את השם את הפרטים, אולי במסגרת מיטל נוכל לעשות איתם איזשהו שיתוף פעולה ולנסות באמת להנגיש עוד תכנים ברמה בין מוסדית. אני אשמח. כן, זה אחד מהנושאים ש... אני רוצה לשאול משהו, להגיד, גם הרמתי יד, מעניין אותי לדעת אם... אלה? רכזת אני משהו... לא ראיתי שהרמתי יד, ברגע שאת... ברגע שאת אומרת לי איך קוראים לך, אז אני מפעיל. סקרן אותי לדעת אם הרמת יד המובנה בתוך הזום, זה משהו שיכולת לקבל עליו התראה, אז מסתבר שלא. אוי ואבוי אם הייתי מקבל עליו התראה, כי אחרת זה היה מפריע לי לדבר איתכם. הוא היה מתחיל להקפיץ לי הודעות ולהגיד לי, יכול להיות שאם אני הוסט ואני רוצה למקד את קורא מסך, לדעתי אפשר לעשות את זה, אבל זה לא ברירת המחדל, וככל שאני מקבל יותר חיוויים, היה פעם, לאורך תקופה ארוכה, כל פעם הוא היה אומר לי מי נכנס, מי יוצא, זה היה משגע אותי, הייתי נותן הרצאות, אני לא הייתי יוצא מזה. הייתי מאבד ריכוז. תודה. רציתי לשאול, ספציפית לגבי הפס, אנחנו עובדים עם מערכות שהן מובנות, ואני יודעת שאנחנו סוג של בונים הרשמה חדשה למרכז הנגידית שלא נגישה. זה תפסים שהם מגיעים מחברה שנותנת תפסים, וגם כאן אני בסוג של... זאת המערכת שהמוסד עובד איתה, מה עושים? אולי האופציה הראשונה של להנגיש את המוצר עצמו, וגם זה קצת מורכב, אז אני אשמח קצת להתייחסות לזה. אז איך קוראים לך? אלה מהמרכז האקדמי רופאים. אלה, פעם שלישית גלידה, אוקיי, זו ששאלה גם קודם, אוקיי. אני אגיד דבר כזה, יש לי בשורה טובה ובשורה רעה. מאיזה את רוצה להתחיל? לא משנה. אז בואי נתחיל מהטובה. הבשורה הטובה זה שרוב יישומי אופיס הם נגישים. רוב המסמכים שאופיס יודע לייצר, בעיקר אם זה מסמכי וורד, גם אקסל מונגשים, פאורפוינט באופן חלקי, ככל שאת שמה יותר תמונות, ככל שזה כולל יותר גרפיקה, זה פחות נגיש. כנה לגבי השארפוינט וכן הלאה מה שאת אמרת. אז אם זה באופיס, יש סיכוי סביר שזה יהיה נגיש? לא, זאת חברה שמייצרת טפסים אינטרנטיים. אז זה משהו זה חלק מהעבודה שלי ושל יעל במגדלור. אנחנו בודקים כל מקרה לגופו, אתם יכולים לפנות אלינו, אנחנו נבדוק, ניתן לכם ייעוץ, ואם זה לא יהיה נגיש, אז בואי נגיד ככה, אם אין לכם דיבור עם המפתחים, זאת בעיה מאוד מאוד קשה. אם יש לכם דיבור עם המפתחים, ואני חושב שזה גם, הזמן להציע לכם, תמיד לעבוד עם, בעיקר אם אתם עובדים עם אאוטסורסינג, עם כל מיני קבלני חוץ למיניהם, אז... תכללו בהסכם שהם יהיו מוכנים לקבל וליישם משוב על נגישות, כי הרבה פעמים יוצא לי להגיע למקומות עבודה, אני אומר שהמערכת לא נגישה, האנשי מחשוב אומרים אין מה לעשות, זה לא מערכת שתשתנה, מערכות למשל כמו SAP, שזה מערכת שהיא כלל עולמית. זה בדיוק מה שנאמר, כן, אז אם אי אפשר לשנות את המערכת, אז זה בעצם תקרת זכוכית עבור ה...
המועסק או המועמד להעסקה או הסטודנט עם עיוורון. אז תמיד להשתדל כמה שאפשר לשאוף לבחור במערכות נגישות. יעל, אם יש לך מה להוסיף על מה שאמרתי, אז בכיף. יש לי, אבל אני גם רוצה שהחברים פה יצאו להפסקה. אוקיי. אז אירן, בוא תעשה ככה, תוציא אותם. אני רוצה להגיד כמה דברים קצרים. קודם כל, עדי, תודה רבה רבה רבה. גם אני כל הזמן לומד משהו חדש מהדגמות האלה. אני רוצה להגיד שני דברים. קודם כל, עלו פה המון דברים שניגע בהם אחרי הפסקה, גם ברמה של הנגשת מסמכים, למי שאמרה שהיא תשמח לראות איך זה מתבצע, וגם ברמה של הזום. שאלתם פה, אלה, שאלת שאלה מדהימה על הרמת יד, אז הנה, קיבלתם דוגמה חיה ליישום בזום שפחות רלוונטי למי שעובד עם קורא מסך. יש לזה פתרון, נדבר על זה אחרי הפסקה. שני דברים קטנים. קודם כל, את החוויה הזאת שעברתם, אתם מוזמנים לבוא אלינו לסניפים של מגדלור, לעבור אותה עם הצוות שלכם. מי שרוצה, תקבלו ממני מידע על זה בסוף היום. ודבר שני, עלו פה המון דוגמאות על יישומי חיווי קולי. עדי אמר את זה בכמה מילים. חבר'ה, עדי הדגים לכם קורא מסך, אבל יש המון פתרונות של חיווי קולי בווינדוס, זכוכית מגדלת, דפדפנים. יש המון מידע שנמצא גם אצלנו במרכז ידע המקוון שלנו. אתם תקבלו קישור לסרטונים שהכנו וקבצים כתובים לגבי הדבר הזה. חלק מהדברים, דברים, יישומים חינמים. אז לגמרי חשוב שתכירו את המידע ותחברו את זה לסטודנטים. אנחנו, אפרת, ברשותך, אנחנו נעשה הפסקה, בסדר? אחרי זה יהיה לך חיבור ישיר לעדי, בשמחה. אפשר ש... שנייה, דורון. אוקיי. אנחנו, בואו נעשה, את רוצה משהו, יאלי? חשבתי שעדי עוד יכול להישאר בהפסקה, למי שרוצה להישאר איתו, וכל מי שרוצה שיצא להפסקה של כמה דקות. אנחנו נעשה הפסקה. אני אשמח להערך לכם לחברה, ואתם רוצים לשאול אותי כל מה שתרצו. בואו נגיד מתי חוזרים, ב-11 ו-20? 11, 25 זה גם בסדר, ונתחיל בצורה מסודרת. למעט מי שתשאר איתי, תביאו את הקפה, תשאלו, תדברו איתי על מה שאתם רוצים, בכיף. תודה עדי, אלה אם את כאן ולא יצאת, אז אני רק אענה לך שבאמת יש לה, יש איזשהו פן של, אנחנו לא נדבר עליו היום, אבל של תהליך הנגשה ארגוני. זה משהו שבאמת צריך לקחת בחשבון היום עם המודעות והעלאת המודעות, זה משהו שצריך לקחת בחשבון כבר ברכש, כבר באיך שעושים את החוזה עם ספק התפסים או הספק של המערכות מידע, זה כבר משהו שצריך לקחת מראש. ברור לנו, כולנו יודעים שיש מערכות ותיקות, ישנות, שעוד אי אפשר להחליף אותן. ושם לפעמים אנחנו מוצאים פשוט פתרונות חלופיים, כמו נניח סטודנט שזה לא נגיש לו, הוא ימלא בגוגל פורם, ויהיה איזושהי פונקציה באוניברסיטה שתוכל להעביר את המידע משם לטופס השני. כאילו לבנות איזושהי מערכת תפסים מקבילה, אבל כאילו רק לפי צורך, ולא מראש ואת כל המערכת. אז זה התשובה ככה בראיית על. רגע, יעל, יעלי, אני רוצה להוסיף עוד דבר קטן על זה. או, דורון, לא ראיתי שאתה פה. דורון ממגדלור, לגבי מערכות המידע, הרבה, יש, סאפ למשל בבסיסו הוא נגיש, והרבה תלוי בקסטומיזציה של הארגון. כשאתם קונים מערכת, אז יכול להיות שהיא בבסיסה היא באמת נגישה, ורצוי, כמו שאל אומרת, לקנות מערכת נגישה, אבל הכל תלוי. אם אתם משתפים את היועץ בזמן הרכישה, שאתם עושים קסטומיזציה למערכת אליכם, לצרכים שלכם, אז אפשר להנגיש. תודה. תודה, דורון. אני גם עושה רגע הפסקה קצרה לפני הדבר הבא. אוקיי. יעל... אפשר לשאול שאלה, בבקשה? כן, בטח, איך קוראים לך? שלום, אני יסמין. היי, יסמין. אני חייתם מכיזרעאל. היי. משתדלת להצטרף לכל כנס פתוח ואפשרי, כי אני מרגישה שכל פעם אני... כל פעם הנושא נהיה לי מורכב יותר. אוקיי. אני אשמח לשאול שאלה לגבי תוכנות ההקראה, זה בדיוק נושא שעלה כאן כרגע, אנחנו באיזשהו תהליך של שדרוג ורכישה. יש לנו כרגע סטודנטים שמשתמשים בשתי תוכנות ההקראה, גם ב-NVDA וגם ב-JOS. והשאלה שלי היא, האם, אני לא בקיאה בשתי התוכנות, בעצם האם התוכנה
כל תוכנה אינדיבידואלית, קיצורי המקלדת הם שונים בכל תוכנה, האם בעצם במעמד רכישה חשוב שיהיו את שתי התוכנות, או האם הסטודנטים יודעים, או כשהם עוברים הדרכה, יודעים בעצם לעבוד על שתיהן, איך זה עובד? אוקיי. בעיקרון התפעול הוא לא זהה, אבל הוא מאוד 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 דומה. אוקיי. עכשיו, אני אסביר מה ההבדלים. NVDA היא בעצם תוכנה חינמית, היא קוד פתוח, את אפילו יכולה לשחק איתה ולשנות אותה בהתאם לצורך שלך, אם יש לך מתכנת שהוא ככה ספץ ופריק של הדברים האלה, אז אפשר להגיע גם למצב הזה. בעצם מה שאת קונה ב-NVDA זה רק את העברית. את קונה את הדיבור בעברית, NVDA בא עם איזה דיבור אנגלי, רובוטי, מאוד מאוד לא ברור, בעניין של איזה 400 שקל להערכתי, אולי זה קצת עלה, אולי זה קצת ירד, מאז שאני רכשתי אולי אני לא מעודכן במחירים. הג'וז היא תוכנה מסחרית, היא לא תוכנת קוד פתוח, היא תוכנה שהיא בתשלום, ואת קונה את כולה, ואז את מקבלת, אם למשל את מכירה את ההבדלים בין אנדרואיד שהוא קוד פתוח לאייפון, למרות שהיום הם ככה קצת באים יותר אחד לקראת השני בעניין הזה, אבל okay. מי תמיד מקבלת קופסה סגורה, אז אותו סיפור עם הג'וז. שמת את כמה אלפי שקלים שזה עולה, קיבלת את הקופסה הסגורה, אבל היא מכילה את הכל. אם זה נוח או לא נוח, המשתמש כמעט ולא יכול להתערב בזה באופן עצמאי. לגבי הידע, אני הייתי, אם את שואלת אותי, כמי שצורך את השירות הזה, אני הייתי הולך ובודק עם שתי המערכות, גם עם ג'וז וגם עם NVDA, מה יותר נגיש למערכות שלכם, ואת זה הייתי מתקין. לאו דווקא okay. את הפתרון הזאת, אלא את הפתרון הנגיש, היעיל והנוח. בעצם לוודא שמה שנרכוש יהיה, בעצם יסתנכן טוב יותר עם המערכות שיש אצלנו, במכללה, בכל מה שקשור למערכות מידע ומחשוב. נכון, נכון. Okay. אני אוסיף עוד מה שעודי, אני יכול רגע להוסיף מילה? אפילו שתיים בשבילך. יסמין, את זוכרת את השקף השני שהצגתי בהתחלה לגבי המושג הזה סטודנטים מגבלה, על הריבוע, על ההכשרה שהוא הגיע איתה למוסד האקדמי. אז זה נקודה סופר חשובה למה שאת אומרת. קחי בחשבון שכמובן הסטודנט עובר, או אנחנו מנסים לאפשר לו לעבור תהליך של הכשרה, של הפעלת אותם תוכנות. אני אציג את זה בסוף היום, את השירות שנותן את המידע הזה לסטודנט. אז יש פה גם אחריות וגם שירות שעומד בפני עצמו שנותן לסטודנטים את הידע של הפעלת התוכנות האלה, כל אחת התוכנה שמתאימה לו. אני חייבת להגיד שכשסטודנט מגיע והוא אומר שהוא עבר אצלכם הדרכה, וסטודנט שלא עבר הדרכה, מסיבות כאלה ואחרות הרבה פעמים, כי הם עדיין מתקשים בשלב של קבלת הקושי שלהם, זה שמיים וארץ, זה שמיים וארץ, גם ביכולתם להיות עצמאים, גם ביכולתם אפילו להיבחן כרגע בתקופת בחינות, ולא להסתמך על מקרים אנושיים, ואנחנו כאילו לא מוצאים את הדרך, יש לי באמת סטודנטית שאני לא מוצאת את הדרך, באיזה שפה עוד להגיד לה שהיא צריכה את ההדרכה. אז אני אגיד לך. אני אגיד לך מילה, קודם כל ניתן לך מענה כמובן פרטני אחרי זה בשקט, לא כרגע, יש לנו מקרים כאלו, גם שסטודנטים, אנחנו מכירים את זה מנקודת הבת שלנו, שהגיעו למוסד אקדמי ולא עברו הכשרה מתאימה או לא עברו בכלל, ואת לגמרי נוגעת בנקודה סופר חשובה, נחבר, אם אתם פוגשים מקרה כזה, אני אגיד את זה בסוף היום, אם אתם פוגשים מקרה כזה, ההמלצה שלנו היא להחזיר או לחזור או לפנות אלינו, ואנחנו נדע לתת את המידע הזה, גם אם הוא לא עבר אותו עד שלב הקליטה במוסד האקדמי. חשוב מאוד, זה קורה, ויש פה ידע שצריך להינתן למשתמשים, גם אם תנגישו את כל המערכות, הם חייבים לבוא עם איזושהי רמת מוכנות נכון. של הפעלת טכנולוגיה. כי גם אם אנחנו נקבל הדרכה לתוכנת קורא מסך, זה לא כמו שהם ישבו ויבוצרו, כי אני למשל לא בן אדם טכנולוגי, אני כל הזמן נכנסת להדרכות, כי אני כל הזמן צריכה את החיזוק של וזה מרגיש לי שפה זה הנקודה החסרה. לגמרי, אני לגמרי מסכים איתך, ואנחנו פוגשים את זה הרבה אצלנו, אני אגיד את זה גם אחרי זה בחלק על הזום, חבר'ה, זה אחריות הדדית, אתם החלק שלכם הוא ברור, ואנחנו מדברים עליו היום, אבל יש גם אחריות לסטודנט לבוא, סטודנט. עם איזושהי נכון. רמת מוכנות לדבר הזה, אחרת זה לא יקרה, כמו שאת מתארת לגבי הסטודנט שלך. כן. אז אנחנו נדבר אחרי זה, וכל אחד יקבל גם מענה פרטני, לכל מקרה, לפי הצוותים שלנו בכל הארץ, אין בעיה. אפשר להוסיף עוד משהו? אני גם רציתי לשאול משהו. אוקיי. טוב, קודם, מדהים, אתה עונה לזאת שדיברה קודם.
אני אענה לכם בסיפור קצר שממש אקטואלי וממש הזכרתם לי, שאני ממש עבדתי קשה מאוד כדי לצאת ממנו, ואז אני אשמח לשאול עוד שאלות. אתה איתי אירן? כן, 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 אני פה. אז זה קטע שאתם פשוט לא מאמינים. לפני חודש הייתי בחתונה, וכשחזרתי ממנה, קודם כל צריך להגיד שבחתונה הזו, שבאולם גדול, שמאוד מאוד קשה להסתדר, תמיד אני צריך יותר עזרה, אין מה לעשות, והייתה שם מלצרית מקסימה, מאוד מאוד מודעת, שבאה לשולחן, ואיך שהיא ראתה אותי, אומרת לי, קוראים לי ככה וככה, וכל את מה שצריך, אני בשבילך, ותמיד שהיא באה, היא עברה לי עדי, נגעה לי בכתף, ושאלה אותי אם אני צריך משהו, סיפרה לי מה יש לך, הביאה לי מה שאני צריך לצור, שרתה אותי מעל ומעבר, וכל הזמן חיפשתי את הדרך להודות לה, ואז יום אחר כך הגיע ה-SMS עם לינק לסקר, ואמרתי, וואו, הנה, יופי, יש לי דרך לפרגן לה, ובטופס שקיבלתי למלא, כל הציונים שקשורים לצוות המוצרים, בעיקר לה, כתבתי 10, 10, 10, 10, זה היה תמיד לדרג בין 1 ל-10, וגם בסוף כתבתי לה משוב מילולי, תודה רבה על מה שעשית ועל המודעות שלך שיפורת מלאה בכלל. תעבור עוד יומיים, אני מקבל ממנה טלפון. ממנה אישית, היא אומרת לי, תשמע, בחיים לא קטלו אותי כמו שאתה קטלת אותי, אתה ממש העלבת אותי, אני עשיתי הכל בשבילך, למה עשית לי דבר כזה? ואני לא הבנתי בהתחלה על מה היא מדברת, אמרתי לה, מה זאת אומרת, אני כתבתי לך תודה, ונתתי לך עשיריות, היא אומרת לי, לא, על מה אתה מדבר, אתה נתת לי אחד, כל הציונים. אז קלטתי שבעצם הייתי טופס מרגיש, כשבעצם היו מבולגלים, בלי להרגיש, אני חשבתי שאני נותן עשר, אבל נתתי לה אחד, והייתי צריך להגיע עד לבעל עולם כדי לתקן את הראש שנוצר, ואמרתי, הנה, מזל שכתבתי לך גם משוב מילולי, הנה, את רואה שכתבתי משוב חיובי. ואז זאת הייתה הזדמנות בשבילה להבין מה זאת אומרת אופס לא נגיש, היא לא תיארה לעצמה בכלל שמישהו יכול להתכוון לעשר ולמלא אחד. אז זאת, אלה יכולות להיות ההשלכות של מסמך לא נגיש. השלכות הרסניות. ממש, ממש. וזה יכול להיות גם עוד יותר הרסני, אם זה מגיע לרכישות ולעניינים של אשראי ושל כמות מוצרים שאתם מזמינים, אוי ואבוי. נכון, נכון, לגמרי. חבר'ה, אנחנו שתי דקות נתחיל את החלק. אני רוצה רק שאלה אחת, אם אפשר. כן. אם יש לך כוח, מדברת אפרת. בטח. לגבי הברייל, אתה הראית את המקלדת ברייל, ורציתי לשאול, דבר ראשון, כמה שאלות לגבי זה, גם לגבי זה אם זה דו-כיווני, זאת אומרת, אתה מקליד ברייל, ואני מבינה שעל המסך עולה כתב רגיל, או איך זה עובד, איך המעבר מברייל לטקסט חזותי והפוך, וגם מי ומתי לומדים את זה, אם זה למידה לגמרי פרטנית, או אני עוצר אותך, סליחה, תסלח לי, אנחנו פשוט חייבים להיכנס ל... אני רק שואל שאלה קצרה שגם תהיה לה הרמה להנחתה ליעל קצת. וזה קשור למה שאפרת שאלה. חבר'ה, כמה מתוך האנשים שמתמודדים עם לקות ראייה או עיוורון יודעים ברייל להערכתכם? באחוזים? תחושת בטן, מה נראה לכם? 10%. אלי, מה אתה אומר? אני חושב שקצת יותר, אבל אני כנראה לא בכיוון. אז את לא, אתה קודם כל אתה בכיוון, אבל לא אמרת מספר. לא, אני חושב שמשהו באזור 30, 40. וואו, אז אתה לא בכיוון. סליחה, תבלבלתי. אנחנו מדברים על בין 5% ל-8% מקסימום, אומרים 5 המחמירים שיודעים ברייל. חבר'ה, ברייל זה שפה שכמו שעדי אמר, רוכשים אותה, בעיקר מי שנולד עם עיוורון, תחשבו מה זה אומר לרכוש שפה חדשה, אדם שמאבד ראייה, אדם מבוגר, זה שפה שצריך ללמוד אותה. אז אני אומר את זה גם בהקשר של הדיגיטל, וגם בהקשר שבכלל נגישות, גם במרחב הציבורי, אנחנו רואים ברייל בכל מקום, אבל לא בטוח שזה נותן מענה. עוד פעם, האחריות החוקית לעומת האחריות המוסרית, אנחנו רוצים להיות נגישים לכולם, לא רק למי שנולד עם עיוורון ויודע ברייל, ואנשים לא יודעים שזה באמת הפער בנושא של ברייל. אבל זהו, יעלי, סליחה, אל תכעסי עליי. יש עוד שאלות אליי כרגע בפורום הזה?
אם יהיו, אז אני אבקש שפשוט תשלחו לנו ונעביר את זה לאופליין, מה שנקרא. בסדר? כי אנחנו רוצים להתקדם עם ה... אין בעיה, אפשר גם לשוחח איתי או להתכתב, מה שנוח לכם. אני רק רוצה אולי מילה לפני שיעל מתחילה. אנחנו, כמו שאמרתי בתחילת הדרך ועכשיו אחרי החלק הראשון שהיה מרתק, זה מחדד את העניין, אנחנו נקים קבוצת או צוות משותף בין מוסדי בשיתוף הגופים הרלוונטיים כדי שיחשוב וינסה למצוא פתרונות סביב הנושא הזה. אז אנחנו ממש ככה, כרגע זה נראה לי אחד מהתוצרים של המפגש הזה, אנחנו נעשה את זה מיד אחרי ונבין את הצרכים שלכם, של המוסדות, בצורה מדויקת יותר ונחדד את זה. אני רק הייתי רוצה עוד איזה מילה לגבי הסוגים של הפעילויות שאולי נקבל איזשהו מענה בחלק השני. אנחנו דיברנו על הנגשת תוכן, אני מקווה גם שנצליח לדבר גם על תוכן קיים, איך אנחנו יכולים לקבל איזשהו מענה לתכנים קיימים, כי קיימים כמויות אדירות של תכנים במוסדות, בעיקר במערכות הלמידה, וגם שם הייתי מנסה, היינו שמחים, היה איזושהי התייחסות שלכם בהמשך, ולנושאים של אודיו-ויזואל, לא רק לטקסטואלים, גם פה הייתי רוצה שאולי ננסה לחדד את זה ולקבל איזושהי התייחסות שלכם, אז אם לא, ננסה לדבר על זה בסוף המפגש, אם לא תתייחסו לזה במהלך הנתונים שלכם, אז יעל. אני